שלום, הפעם נראה החלפת יהלום בזרקון. שימו לב לבחורה היושבת מצד ימין. שימו לב לידה הימנית. הנה היא מוציאה מהכיס את הזרקון. ראו את ידה הימנית מוציאה את הזרקון מהכיס. הזרקון באגרופה הימני. שימו לב. עכשיו היא מבצעת את ההחלפה, היא מוציאה את היהלום ושמה במקומו את הזרקון. היהלום האמיתי בידה הימנית. המוכרת חושדת בדבר מה? הבחורה מימין נבהלת ומנסה להחזיר את היהלום ולקחת בחזרה את הזרקון. המוכרת חשדנית. שימו לב מה קורה. המוכרת מבינה, תופסת את ידה של הבחורה, בה נמצא היהלום האמיתי. שימו לב לגברת משמאל. היא הוציאה מהכיס זרקון ומחכה לשעת הכושר. שימו לב לידה הימנית של הבחורה משמאל. שימו לב. הופ, היא זרקה זרקון מאחוריה. כאן נגמר הסיפור בהצלחה.